מאמינים באהבת אמת? לא אכפת לי, אני רק משדך. לעשרות ילדים באפריקה אין סיכות בשטחן. יותר מ100 אנשים ברחבי העולם המתקדם חיים עם דפים מפוזרים, מתוכם 4 במדינה שלנו. מסמכים מפוזרים בבית? שטחן יקר מדי? זקוק על לאוסן קשבת? אלן פריל אומר מגיע לך. מבצע לפתיחת העסק. שטחן אחד, לשדך את כולם. זהו, סיימתי. תודה רבה. זה בסדר, הסתדרתי כבר.